אני יכולה לשמוע? אחרת מישהו יכול להיכנס ולהרוס את זה. אז אצלנו תהיה ככה, רק כלל. יכנסו לכם מים, יכנסו לכם בלגן, יכנסו לכם חיות. כאילו, איך זה יכול להיות בלי תריס? זה חייב להיות עם תריס. זה לא יכול להיות בלי תריס. זה חייב להיות בתוך מבנה סגור? לדעתי כן. אחרת יכנסו פה מים ויהרסו את המנגנון. יש פה חשמל, יש פה כבל, יש פה הכל. בואי תראי איך אני מכניסה אותו. הרמזור הזה, אז צריך כאן איזשהו מתקן. אני עובדת לפי הרמזור ואני מקפידה שאוטו ייכנס בפלטה. אוקיי. יש פה פלטה. הפלטה הפנימית הזו בעצם. כן, ואני בודקת שהכל נכנס, אני מקפידה לסגור את המראות כדי שהם לא יצאו החוצה. אני כמובן שאני נועלת את האוטו. שהכל בסדר. אז יש בעצם רמזור כזה, צריך רמזור שעושה לך חיווי שאת עומדת בסדר. יש רמזור שפשוט נותן לי את המתי עוצרים, כדי לא לדעת לכוון את זה נכון. עכשיו אני פשוט שואל אותי כל מיני שאלות, נכון? הוא שואל אותי, נא לאשר בלחיצה על הכפתור, כי הרכב חונה במקומו. אז אישרתי. נא לאשר בלחיצה על הכפתור, כי כל האנשים עזבו את חדר הכניסה. אישרתי. נא לאשר בלחיצה על הכפתור שדיממתי מנוע, אוקיי? והוצאתי את המפתח. מאשרת. נא לאשר בלחיצה על הכפתור כי כל מעצר היד נמשך, בסדר? ששמתי אמברקס, בדיוק. ואז נא לאשר בלחיצה על כפתור כי דלתות הרכב הכל סגור. סגרתי, מציגה לו את הכרטיס עוד פעם, את הצ'יפ. שנייה. אוקיי. ככה זה בכל כניסה? כן, רק שאני עושה את זה 1, 2, 3, 4, 5 ושמה את השיט. ועכשיו הייתי ראי מפה ואת תראי שהרכב יורד. חוקי. ועכשיו הוא מכניס את הרכב למקום. וואי, איזה רעש ממש חזק. עוד פעם, אני בדירה שלי לא שומעת. כן, כי יש לך את כל החדר מדרגות באמצע. יש לי את המרווח. אז אני לא שומעת. אם מישהו מכנה את הרכב, אני לא יודעת. אני לא שומעת את זה. רואה, עכשיו הוא בוחר לו איפה לשים את האוטו שלי. הוא יודע את הגובה שלו, הוא יודע איפה צריך להכניס אותו. ועכשיו הוא נוסע עד למטה כדי לסובב את הרכב. מעלה אותו לחניה ומכניס אותו. וואי, זה מאוד עמוק. זה מאוד עמוק, ובעצם אצלכם זה לא נסגר מחדש, הפלטה, או שהפלטה עולה מחדש פה. לא, הפלטה תעלה עוד מעט עם האוטו. עוד מעט תראי שהוא מעלה את האוטו, הוא קודם כל מסובב אותו למטה, שהפנים שלו יהיו כלפי חוץ עכשיו.
בגלגל, כן, נכון. אז הוא יסובב את האוטו שהפנים הוא כלפי חוץ. הנה, עכשיו הוא מתחיל לסובב אותו. ועוד מעט אני אוציא אותו, אז תראי איך הוא יוצא. בינתיים אני בכוונה מחכה שהוא יכנס אותו. כי בעצם את חוזרת על כל התהליך כדי להוציא? אני עכשיו, אם אני רוצה את האוטו, אני חייבת להוציא אותו. אני חייבת שקודם כל הוא יכנה אותו, ואז אם אני רוצה אותו, עכשיו עשיתי משהו שבדרך כלל הוא לא הגיוני, כי בדרך כלל את מכניסה אותו, הולכת הביתה, ואחרי כמה שעות את מוציאה אותו. נכון. עכשיו בשבילך, כי אני אמרתי עכשיו צריכה לצאת. כן, אני מתנצלת. לא, אין בעיה, אין לי בעיה לעשות את זה, שתביני את התהליך. בעצם בכל הזמן הזה הבור פתוח. הבור פתוח, ומישהו אחר לא יכול להוציא את האוטו. לכן אמרתי, אם את רוצה תמדדי זמנים. הנה זה, אין לוקח בעיה. את הזמן בתוך הצילום. מצוין, אז ככה כן. תדעי כמה זמן לוקח להכניס את הרכב. כלומר, אם עכשיו יבוא אוטו, הוא לא יוכל להיכנס. את צריך לחכות. שלי לא חנוי. בדיוק. בעצם בדרך כלל לא אכפת לך, כאילו עזבת הלכת. תראה, בדיוק, שמתי הלכתי, כאילו אלם כן מישהו בא. עכשיו, את שמה לב שזה כמעט לא קורה ששני שכנים באותו זמן, באותו רגע נמצאים ביחד. כאילו זה קורה גם בבוקר, ילדים וזה. כי כל אחד יוצא בשעה אחרת. את מבינה, אחד יוצא בשמונה, אחד יוצא בשבע, אחד יוצא בתשע, כאילו זה גילאים שונים פה הבניין. מבינה, אני לא יודעת איך הבניין שלך, אבל זה גילאים שונים. כרגע זה הרבה מבוגרים, אבל זה לא אומר שזה מה שיהיה לנצח. ובעצם בכל הזמן הזה, הבור הזה, שהוא לא קטן, פתוח? הוא לא יוכל להיות פתוח, אני לא מאמינה, כי אם הוא יהיה פתוח... אנשים עלולים ליפול. לא, הוא לא יהיה פתוח כי יהיה את הפלטה. הוא אף לא פתוח, את רואה, כי הטריס סגור. אצלכם יש טריס. לא, אבל הם לא יסכנו את זה, הם לא ישאירו בור שאנשים יכולים ליפול לתוכו, זה חוסר אחריות. זה מה שאצלנו לא אמור להיות שום מבנה על זה. חייב להיות. אחרת זה לא בטיחותי, אנשים ייפלו למטה. אז שנייה אחת. אז זה חייב שתהיה פלטה, רק שזה מוזר שזה יהיה פתוח, כי אם זה יהיה פתוח, אז יכנסו מים. יכנסו מים, זה יכול להרוס את כל המנגנון, לכן זה לא הגיוני שלא יהיה טריס. משהו חייב להיות סגור. זה לא הגיוני מה שאמרו לכם. זה נשמע לי מאוד מוזר. יכול להיכנס גשם, יכולים להיכנס חיות. כן, בעלי חיים. יכול להיכנס אבק, לכלוך, וזה יכול להרוס את המערכת. לא הגיוני. אולי לא הבנת נכון. כל כך רגיש. לא, הבנו מצוין. זה הסרטוט, רק פלטה. בלי מבנה עליה, בלי כלום. לא הגיוני. אז איך זה... אז יהיה פה הצפה, נגיד יורד גשם, אז את תצטרכי להכניס אותו, תצאי ותלכי על שלוליות. כאילו, לא הגיוני. מערכת שעובדת עם חשמל, עם רכיבים, זה לא... לא הגיוני שיכנסו מים. הנה, עכשיו הפלטה עולה, את רואה? הוא כבר סובב את האוטו. את רואה שהאוטו כבר כלפי חוץ? שהקדימה כלפי חוץ? עכשיו הוא מעלה, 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 מעלה את הרכב. עכשיו, דרך אגב, לא כל מנגנון מסובב את הרכב. לא, בסדר, יש שם ציור של פלטה. בתל אביב למשל הרבה לא מסובבים. אלא הוא יוצא ברוורס. הוא יוצא ברוורס. טוב, הנה, עכשיו הוא מכניס אותו לחנייה. רק עכשיו זה בעצם החנייה. הכל זה היה התהליך של החנייה. עכשיו, ברגע שהאוטו שלי חונה... זה 10 דקות. ברגע שהאוטו שלי חונה, אפשר להוציא עוד אוטו. עכשיו אמרת, ברגע שהוא יסיים, אז אני אזמין אותו ליציאה, ואז את יכולה למדוד גם זמן. כמה זמן לוקח להוציא. וואי, זה רעש לא הגיוני עם כל הזמן הזה, הכל פתוח. עכשיו, אני לא יודעת, אולי יש מנגנונים אחרים. את לא שומעת את זה אצלך? לא, שומעת בכלל. כי זה סגור ואת מרוחקת. לא שומעת. ממש לא שומעת.
תראי, אם הייתי שומעת, הייתי אומרת לך. כן, כן, ברור לי. אבל אני באמת לא שומעת. הייתי... זה אחת השאלות הראשונות לפני שקנינו את הדירה. אז באיזה שלב המכסה הזה נסגר מחדש? הנה, עכשיו? עכשיו תראי. עכשיו הוא עולה למעלה. והכל רועד פה. מרגישה ברגליים? אני לא מרגישה. ועכשיו אני אוציא את האוטו. עכשיו הפלטה פה, ככה, ואני עכשיו תסתכלי, עכשיו אני מזמינה את זה. אוקיי? עכשיו הוא סיים את התהליך, אם אני רוצה את האוטו שייצא... עכשיו את יכולה להזמין. שלום לכם. אז עכשיו תראה שהוא יורד ומוציא את הפלטה, ומוציא את האוטו. עכשיו לדעתי זה יותר קצר, השלב הזה. מבינה? אני מרגישה את הרעידות ברגליים. כן. ערב טוב, אין לי אני לא היחידה? אז היא רוצה, הם בתלביה רוצים לעשות. אז אני פשוט מראה לך. תודה רבה לכם. סליחה שאני מעכבת אתכם להיכנס. זה אלה בנות כל הבניין. זה בעצם הרבועה והאשתו. של המתקן? לא, של כל הבניין הזה. כל הבניין. כן. עכשיו זה יותר מהר, שמת לב? נכון. כל התהליך הזה יותר מהיר. כי הוא לא צריך לרדת עד למטה לסובב. בדיוק. הנה, ואת רואה, לפנים כלפי חוץ כבר. נכון. עכשיו בעצם התריס הזה יעלה. התריס יעלה, ואז אני... התריס עולה. וכשאני אוציא את האוטו, התריס אוטומטית ירד. בלי לעשות כלום. בלי כל השאלונים. בדיוק. אני פשוט